ואז יצאנו לפאב ממש ממש מגניב, אצלהם ככה בקיבוץ, אווירה טובה כזאת, בירות ממש ממש זולות, ישבנו עם כל החברים שלה, ממש ממש צחוקים וזה, ואז פתאום אני קולט, מישהי עושה לי עיניים על הבר. Hi, I feel right at home. Yes, indeed. Did I do that? יום למחרת הלכתי אליה הביתה, אני דופק בדלת שלה, אמא שלה יוצאת, שואלת אותה לילך נמצאת, ואז לילך מגיעה מהמסדרון על כיסא גלגלים. לקחה אותי כאילו, אני לקחתי יותר כי הכיסא גלגלים, למין פרדס כזה ממש מגניב בקיבוץ, שהעצים יוצרים מין צל ממש ממש רומנטי כזה ואינטימי ומגניב, והגענו לשם, ואז הגענו למין עץ ממש גדול ועתיק כזה, והיא הוציאה מהתיק של החבלים, אמרה לי, אני רוצה שתקשור אותי לעץ ותזיין אותי. שעה אחרי שהיא נכנסה, אבא שלה כזה מסתכל עליי ואומר לי תודה, תודה. ואני כזה התחיל להריץ בראש, כל מה שהיה, רגע זיזי את הבת שלך על עץ, לא הכי נעים, כאילו, לא יודע, קצת מביך, ואז הוא עוד פעם אמר לי תודה, תודה. והסתכלתי עליו ואמרתי לו, סליחה, אבל על מה תודה? אז הוא אומר לי, בדרך כלל משאירים אותה קשורה והולכים.